יש מלחמה עם החמאס, אירוע טיל ונמאס. פיצצנו להם את הבתים, עכשיו כולם שם בבית חולים. 1, 2, 3, 4 מי המנהיג ולא קיבל? מי חבל אתה קצת מתבלבל? איראן מלבנון המסכנים, נאכל אתכם עם מרבוטים, ונוסיף כמה תבלינים, ונפוצץ לכם את המכשירים, ונחזר לכם את המחירים, ואלן הלכם, כולם אוהבים אתכם לב. אמר אני ולא קיבל, חבר אתה קצת מתבלבל. איראן ולבנון המסכנים, נאכל אתכם עם מרבוטים, ונוסיף כמה תבלינים, ונפוצץ לכם את המכשירים, ונחזר לכם את המחירים, זה אלן הלכם, כולם אוהבים אתכם למה לבן, ונפוצץ לכם את המכשירים, ונחזר לכם את המחירים, זה אלן הלכם, כולם אוהבים אתכם למה לבן, ונפוצץ לכם את המכשירים. ונפוצץ לכם את המכשירים. ונפוצץ לכם את המכשירים. מי אמר אני ולא קיבל? מחבל אתה קצת מתבלבל. וואל תירה מלבנון המסכנים, נאכל אתכם עם דימלח מוטים, ונוסיף כמה תבלינים, ונפוצץ לכם את המכשירים, ונחזר לכם את המחירים, זה אלן הלכם, כולם אוהבים אתכם לב.